אז איך עושים ריבת אתרוגים? זו סגולה מדהימה אם את רוצה להיקלט להיריון, אם את רוצה לידה קלה, או אם מישהו צריך בריאות, כדאי לטעום מהריבה הזאת. אתרוג שברכו עליו בחג סוכות, שומן, אחר כך את שמה לו הרתחה, אחרי ההרתחה הראשונה את מוציאה שוב את הגרעינים, ואז את מכניסה שוב להרתחה עם מים. אחרי ההרתחה השנייה, את שופכת את המים ושום מרתיחה. וככה את עושה 7 פעמים עד שהמים כבר לא מרירים. אחרי שהמים לא מרירים, את לוקחת סוכר ומרתיחה כמות גדולה עם מים. שופכת לבפנים את האתרוג החתוך שכבר מורתח 7 פעמים, ושמה את זה לבישול למשך 8 שעות. במהלך כל התהליך את מתפללת שכל מי שיאכל מהריבה הזאת יהיה מבורך. ובסוף יוצאת לך ריבת זהב, ריבת זהב שהיא בדוקה ומועילה לכל ברכה.